פה בפנים מתקיימים עינויים. זה לא השערות שלנו, זה לא מחשבות שלנו, זה לא טענות שלנו. אלו עובדות. היום בערב אנחנו מציינים את יום ההזדהות הבינלאומי עם קורבנות עינויים. היום הזה נקבע ליום שבו האומות המאוחדות אימצו את האמנה נגד עינויים, והיום זה יובל ה-20 לאמנה הזאת. אני מודעת לזה שבמדינת ישראל יש עניין של עינויים, ובמהלך חקירות מענים אנשים וגורמים סבל שהוא לפעמים סבל שנמשך שנים אחרי החקירה ועושה טראומות לכל החיים. אני חושבת שזה גם לא מקדם את העניין המדיני שלנו, כי זה שנאה שנזכרת לדורות ואנחנו גורמים לה במו ידינו. זה לא דבר יעיל, כי תחת טרור גם אני אגיד מה שירצו שאני אגיד, וזה לא בהכרח המידע שחשוב. ואני חושבת שמדינה שקוראת לעצמה מדינה דמוקרטית, היא צריכה להיות מדינה מוסרית. וזה מה שהביא אותי. היום אנחנו, הוועד הציבורי נגד עינויים ואמנסטי אינטרנשיונל סניף ישראל, החלטנו לציין את היום הזה יעד אחד מהמתקנים שבהם מענים עצירים בישראל, ורצינו להראות שכאן, במרכז ירושלים, ליד כולם, באזור הומה בני אדם שמבלים ונהנים ועוברים ושווים, עדיין מתקיימים אחד מהפשעים הכי נהלכים ושפלים. יש לך איזושהי פצצה מתקתקת. אני חושב ששאלו אותך את זה, לא מעט. כן, שואלים, אפילו יש לנו דוח שאני אתן לך עותק, שזה נקרא פצצה מתקתקת בדיוק במרכאות. שזה אומר שהשימוש במונח פצצה מתקתקת, יש בזה משהו שקרי, to say the least. כלומר, הפצצה המתקתקת לא באמת קיימת, זה יותר סיפור, זה יותר כלי שאנשים שהם בעד עינויים, שהם בעד הסיסטמטיקה של עינויים, שהם יכולים לומר שיש לנו פצצה מתקתקת, יש לנו מצב חירום ואנחנו צריכים להשתמש באלימות נגד האדם הזה או אדם אחר. שמאפשרים, בחברה שמאפשרים לעינויים להתרחש ולא מעלים קול נגד, אז מצב יכול להידרדר עוד ועוד ועוד, עד שכל אחד מאיתנו יכול להיות בעיני הממסד כפצצה מתקתקת, ויום יבוא ולכולם זה יקרה, יקחו אותנו ויגידו שהוא לא ידע אפילו. יש כאלה שאומרים הוא לא ידע שהוא עשה והוא נפגש והוא מסר, כמו שעושים הרבה מאוד אנשים שהם מתנגדי משטר. את התהליכים האלו אנחנו מכירים בארצות אחרות. יכול להיות שגם כאן אני צריכה קצת יותר לתת את זה את הדעת. דמוקרטיה ועינויים לא יכולים ללכת יד ביד. אם אנחנו מקבלים את הדמוקרטיה וערכיה, אי אפשר לקבל את הפרקטיקה של עינויים ואת האמצעי של הדיכוי וההשפלה וההתעללות ששייך לעולמות אחרים ולזמנים אפלים אחרים. מדינת ישראל פה, במרחק של כמה מטרים מאיתנו, ממשיכה לקיים עינויים. מערכות הביטחון שלה מאמינות שכדי לשמור לאזרחים, עדיף לפגוע באזרחים אחרים. אנחנו פה בישראל מפגינים כנגד זה. כמו שהיום אנחנו לא נחזיר עבדות, כמו שהיום אנחנו לא נחזיר אחורה את השעון לתקופה שנשים לא יכלו להצביע, אנחנו לא יכולים להחזיר את הקדמה שאנחנו הגענו אליה ולהמשיך עם העינויים.